אנחנו בסיום המאמר, ואפו בשברי לכם מטה לחם, ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד, שהוא הסביר, בשברי לכם מטה לחם, לחם זה הולך על התורה, בשברי לכם, בסביבות שבירת הלוחות, כן, שבירת הלוחות, אז התורה ירדה להתעסק בדינים גשמיים, מטה מטה, כמו שאנחנו לומדים עכשיו בהלכה, כמה למטה יורדת התורה, כן, יש לו שיעור בין מנחה למאירי, אז עכשיו זה עיסוק בהלכות תפילה, בכל מקרה מצבים שהשם ירחם, כן, כל מיני רכות, כל מיני דברים, לא, כל מיני עניינים, שזה התורה לשם יורדת גם כן, לכל מצב ומצב בחיים. ואז, כן? עד לשרוח נעליים, איך שרוחים? יותר משרוחים נעליים זה עוד... זה קטן על התורה, עוד יותר. כל מקרה למדנו שכדי שהתורה באמת יהיה, אברהם זה עושה רעש הזה שלך, כדי שהתורה באמת ירדה למטה, אוקיי, ועכשיו אני צריך שהתורה ואני נהיה דבר אחד. וכדי שהתורה ואני נהיה דבר אחד, אז צריך לאפות אותה. כמו שלמדנו שהתורה נקראת לחם חיטה, כך אבות אותיות התורה, וכדי שהתורה, כמו לחם, כדי שהוא יספק באדם ויקלל בתוכו, הוא צריך לאפות אותו, רק אחר כך הוא אוכל אותו. אז ככה גם התורה צריך שיהיה חום, שלומדים אותה, צריך שיהיה חום. והחום זה האהבה המסותרת שיש ליהודי. את אותה אהבה, את אותה תשוקה להידבק בקדוש ברוך הוא, שהוא צריך לעורר אותה, היא נמצאת בפנים, הוא צריך לעורר אותה, והיא נקראת חולת אהבתה, חולת אהבה, ואיתה הוא צריך לגשת ללמוד התורה. איך הוא מבעיר אותה? איך הוא זה? על ידי זה שהוא מכניס אותה לתנור אחד. מה זה תנור אחד? תנור אחד זה ההתבוננות באחדות השם. וכן, אז למדנו, זה דווקא בתנור אחד, זה בחמימות אהבה הבאה מהתבוננות של אחד ייחודו של עולם. ועניין 10 נשים, מה זה 10 נשים? 10 נשים, 10 רומז על 10 בחינות שבנפש. כשהוא לומד תורה, זה צריך להיות עם כל 10 כוחות הנפש. עם כל, כן, כל המציאות שלו. גם השכל וגם המידות. וכולם יהיו בתשוקה, באהבה לקדוש ברוך הוא. ולמה נשים, 10 נשים. אז פה בדיוק קצרנו. שמה? שצריך להיות, כשבאים ללמוד תורה, צריך להיות מקבל. אישה היא מקבל. מה זה אומר? צריך להיות מקבל. שלא לחשוב שאתה הוא המשפיע, שאתה הוא זה שעושה את כל הסיפור הרמב"ם, הזה. כתוב הרמב"ם אומר, דע מה למעלה ממך. כן. הרמב"ם אומר, מה זה דע מה למעלה ממך? דע שמה שקורה למעלה, זה גם השפעה של ממך. זה המגיד, זה לא הרמב״ם? וזה האמרה, אבל זה ככה המלכות, דרכה של המלכות, שהיא מקבלת באמת, אבל היא פועלת למעלה בדיוק. ועל זה סיימנו אתמול, אם נסתכלו, בעשרה דברים אלו יהיה אפי הנעל, ויהיו בחינות אלו בחינת נוקבה. איפה אנחנו? בעמוד 96, בטור הימני, לקראת הסוף, כתוב, בעשרה דברים אלו יהיה אפי הענן. עשרה דברים, אמרנו, זה צריך להיות ב10 כוחות הנפש. שלושה מהם אימות, שזה חבד, ושבע כפולות. אתה רואה את זה בעשרה דברים אלו יהיה אפי הענן, ויהיו בחינות אלו בחינת נוקבה. מה זה נוקבה? שידע שבאמת אין הטוב שלו. דיינו, התשוקה לדווקא בו התברך. כן, הוא הרי התבונן בהשם אחד, כן? הכניס את הסיפור פה לתנור, מה שנקרא, כל 10 כוחות, ואז פתאום הוא מרגיש תשוקה אהבה. הוא צריך לדעת שהוא מקבל, שמי שמשפיע זה הקדוש ברוך הוא. שמה שהוא מרגיש עכשיו בלב, שיש לו פתאום התרחבות כזאת ואהבה, זה מגיע מלמעלה. אתה עשית כלי, אבל זה מגיע מלמעלה. הוא צריך להיות נוקבה, כלי. הנוקבה היא כלי, המלכות היא כלי. כוס ישועות עשה, צריך להיות כוס, ריקה, טובה. שידע באמת שאין הטוב שלו דיינו, תשוקה לדווקא בו התברך, אינו מעצמו ועבודתו, רק בעל האמת נותן לו האמת.
אבל אם הוא לא יעשה אחים כלי לזה, אז הוא לא יקבל את זה. וזהו, יהיה בעיניך כרשע, אפילו אם אחד לומד תמיד תורה ומתפלל, תמיד מכל מקום יהיה בעיניך כרשע. אבל הרע בעצמו שעושה שלו, כי הוא מעצמו. בוא נעשה הבדל, הרע זה עסק שלך. הטוב, תדע לך שזה מגיע מלמעלה. אתה תעשה כלי, קדוש ברוך הוא ייתן את הטוב. ופה הפסקנו אתמול. וזהו, אז זה 10 נשים דווקא, מקבל. עפו בתנור אחד. וזהו שלהבת יוד קי. השלהבת לאהבת השם הוא מין יוד קי. שם הוויה, יוד קי ואב קי. השלהבת. הוא מין יוד קי, וכשיהיה בעצמו בחינת מקבל לבד, ולא בחינת יש בפני עצמו, יוכל לבוא לידי אפייה ענן. אז השלבת מגיע מיוד קי, יוד קי זה העליון. ואין מה שכתוב, מה שכתוב בסוף דיבור המתחיל, סימן ייקח אותם. ואז ממשיך הפסוק, והשיבו לחמכם במשקל. ואיך מחממים את הכל? התבוננות. יש לך אהבה. יש לך אהבה מסותרת, ואתה צריך להתבונן בגדולת השם. כתוצאה מהתבוננות בגדולת השם, הסיפור הזה מתגלה, מתלהט, מתלהב, כן? זה התנור, כל כוחות, 10 כוחות הנפש. עם זה אתה לומד תורה. והשיבו לחמכם במשקל, זה סוף הכללה לכאורה, שהיא בעצם ברכה ופנימית. מה זה וישיבו משקל לכם במשקל? פירוש שישיב התורה על ידי אפייה הנעל, ממטה למעלה, בבחינת משקל. זאת אומרת, על ידי הלימוד תורה, שאתה לומד תורה עם כל החום, כל האפייה הזאת, אתה לומד את התורה, אז אתה בעצם מעלה את התורה מלמטה למעלה, חזרה, בבחינת משקל, כמו שכתוב, ושקל בפלס ערים, והוא בבחינה שלמעלה מבחינת ערים, שבו שוקל ערים ונקרא מתקלה בזוהר. מה הוא מתכוון? לעלות, לעלות למעלה את התורה. אותה תורה שאתה, הרי הקדוש ברוך הוא יורד עם התורה למטה, להתעסק בגשמיות, שאתה לומד את התורה כמו שצריך, אז אתה מעלה את התורה חזרה למעלה. למעלה מהערים, ערים בדרך כלל זה עמידות. זה מה שאני מבין כאן. אתה מעלה אותה למעלה, לדרגה יותר גבוהה. ואכלתם ולא תסבאו, שזה גם כן, כן? המשך הכללה כביכול, אז איך זה בפנימיות ברכה? על דרך אוהב כסף לא יסבא כסף. אז כן, באהבתה תשגה תמיד, כן? לא משל שגיאה, אלא תשגה, תהיה. תעסוק תמיד. המציאות שלך תהיה בתוך אהבה, תשגה תמיד. לחזור פעמים רבות אין מספר. בכל פעם שאתה לומד, יהיו בעיניך כחדשים ממש, ולא יסבע נפשו בהם לעולם. כמו שדוד המלך אמר, שיבתי בית השם כל ימי חיי, כל הזמן. הוא מבקר בהיכלות. אתה צריך תמיד להרגיש שאתה פעם ראשונה, אז יש את ההתלהבות. כן. אז פה גם ככה, שאתה לומד תורה, אז הוא לומד עוד פעם, והוא לא ספק, הוא לומד עוד פעם. זה קורה במיוחד כשלומדים פנימיות התורה. כשלומדים ניגלה, הרבה פעמים אתה יודע, זה מגיע טוב, הבנתי את הסוגיה, אני סבר. פנימיות התורה, יש לך תמיד איזשהו גאפ כזה, איזשהו משהו שאתה לא, אתה לא סבר, אתה רוצה ללמוד את זה עוד פעם, ואתה מבין, אבל עדיין לא. סוג של דבר ש... כן, הרבה אומר ש... יש גם בניגלה, אבל לא נורא, בסדר. כן, יש מסכתות, אבל עוד פעם, אדם יכול להגיע לסוף העניין. יש גדולים, גמרנו, זהו, את מסכת יבמות, הוא יודע, הוא יודע, טוב, יכול להסביר לך את זה. אבל פה, כאילו, פנימיות תורה תמיד, גם תלמד תניא 200 פעם, 1,000 פעם, 5,000, תמיד יהיה איזשהו משהו שאתה לא שבע, משהו שאתה לא מבין, משהו שאתה לא... זה גם בניגלה. כן? כן, בניגלה. אפילו בחומש, אני לא מדבר על זה. באופן כללי זה נקרא אמן. אמן הוא לא היה נותן לך להיות סבא. אחד התכונות של אמן, לחם מן השמיים שהוא לא... לחם מן הארץ מסביע. לחם מן השמיים לא מסביע.
וכל, בכל פעם, אותו דבר, זה פנימיות תורה. לא, זה בדיוק הנפל, בגשמיות אתה יכול להיות צווה. אין מצב שיות צווה ברוחניות. לא, אין. כי ברוחניות אתה תמיד יכול להשיג יותר ויותר. אכלת 5 פרוסות לחם, זהו, אתה לא יכול להיות. אבל ברוחניות אין דבר כזה. אין דבר כזה שאתה אומר, טוב, אני כבר שבע, וזהו, הספיק לי. לא? הריקותי לכם ברכה, עד בלי די. מה זה אתם ג'וקים האלה פה? יש את זה גם שם. כן? זה חגיגה של ג'וקים פה. כשאני רואה עם המים בבוקר. אתה רואה אותם? לא, זה אני שופך את... קודם כל שופך את המים, כי לא יהיה בניגלה, אבל לפעמים מסתובבים שם. כן? אוי, אוי. מקווה שהקפה שלי נקי. אמרתי לך מה שאני עושה, אין דבר כזה להרתיח ולשפוך מים חדשים. זה כל בוקר בלי קשר לג'וקמו. מה? זה בלי קשר לג'וקמו, רוקן את המים של הלילה. וכמו שכתוב... הזכרת לי ברכה. ברכה, לפעמים צריך להסכים לך, תשמע. אפילו היא דיברה. כמו שכתוב, אל תבוז כי זקנה אימך. וגם שלא יהיה בבחינת זקנה. כמו שכתוב, מועזל, ומי איקה... מאמר הזל הוא מי עיקה, בוא נראה האם יש זקנה כמה, יש זקנה לפניו שהוא יתברך למעלה מהזמן ואין הזמן מושל בו להזקינו. זאת אומרת ש... להתלהב כל רגע, כל רגע עד 120 שנה עד הרגע האחרון, להתלהב. אפשר גם חיים נצחיים, עוד למדנו חד חוב, תרי חוב. אבל בלאו הכי, בלי זה, בלי הסיפור הזה של התנור אחד וזה, אז אינו מקבל חיות מן התורה, כשכתוב אומר, וכי הוא כבודי לאחר, לא אתן, אתה אחר, אז אני לא אתן לך את הכבוד שלי. הכבוד שלי אני מוכן לתת לא לאחר, אלא מישהו אחד איתי. ואיך להיות אחד איתו? אחד איתו, שלומדים תורה באופן של תנור אחד. אז ראיתם, אדמור הזה כן לקח את הפסוק, וזה רק דוגמה אחת, כן? ושברי לכם מטה לחם, כן? ואמר פה ידידנו שוקרון יפה, רשבי, אותיות רשבי. שברי. בכל מקרה, ושברי לכם מטה לחם, שהתורה שנקראת מטה לחם ירדה למטה, להתלבש בגשמיות, וכשאנחנו לומדים אותה באופן של, אופים אותה בתנור אחד, עם כל 10 כוחות הנפש, ואנחנו מבחינת מקבל, אישה, כן? נוקבה, עושה כלי, ויודע שמה שאני, גם האהבה שאני מרגיש זה מהקדוש ברוך הוא, וגם ההבנה שאני מבין זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, שאני אבין, אז השיבו לחמכם במשקל, אתה מלא את התורה למעלה, למעלה מהערים, למעלה מהמידות, ואכלתם ולא תסבאו. זאת אומרת שתוכל ללמוד, ואף פעם לא תהיה סווה, תמיד תהיה לך תשוקה עוד ללמוד, ועוד ללמוד, ועוד ללמוד. בעל ענווה הוא יכול להגיע להישגים גדולים. כי אם אתה בעל גייבה, אז אתה אומר, אני פה הבנתי את התורה, אני תדע זה מה הקדוש ברוך הוא. תראה איזה דרגות היו, שכשהעכבר, החתול בתוך התיבה, מה עכשיו? אתה עדיין, מה עכשיו? לא, אל תכניס לב. רגע, שנייה אחת. שהעכבר בא ורץ לנוח, לא רצה להפריע לו. לא רצה להפריע לו, כי הוא יושב ולומד תורה. חיכה עד שהוא הסתיים ללמוד תורה, ואז אמר לו, תחפור לי. חתול! הוא למד פה, זה, ליקוטי תורה. נוח, הוא למד ליקוטי תורה, לא? אני בסגרויס, דיווייס. כן, כן, אתה גרויס. כבר חיכה. בסדר, נו, מה? אם זה מדרש. אז אני חייב את הבדיחה הזאת. אפשר, תחול לפחות המסגן, בבקשה. אני מרגיש עצמי תכף ב... 23. מה, כמה יש שם? 22. 3. תתחיל עם 22 ואז אתה 23. בהתחלה. 23.
העכבר עשה לו פה עכשיו תורתנו הכתר שם הרב ספריר, כן. אלה החוקים או שאנחנו... נמשיך הלאה, בוא יש פה מאמר, לא למדתי אותו אף פעם, בוא נימא אותו. וילך ראובן בימי קציר חיטים ואמצא דודאים בשדה, מה זה קשור לפרשה שלנו? בוא ננסה להבין. אני בפרשה, המשך. כן, אבל... נון, נון, דף נון. אלה החוקים המשפטיים. דף נון. לא, הלאה, הלאה, דף נון. זה גזר, דף נון. בינו ובין בני ישראל. איפה אתה? בהמשך, לא? נון, דף נון, דף נון, דף נון. ילך ראובן? כן. אז תגיד, ילך ראובן. סנהדרין צדיק ט' ב', בוא נראה רגע, סנהדרין צדיק ט' ב'. ילך ראובן? סנהדרין צדיק ט' ב'. צדיק ט' ב', איפה שכתוב שיפה שתיקה לחכמים, קל וחומר לטיפשים. אותו עמוד, הלאה, אותו צד, אותו... אל תראה מפרפיסטרום. הנה, האכבר הזה, שעבר אותה אותי. איזה אכבר זה היה? הגמרא אומרת, תלמד, תלמד צניעות מהחתול. זה משהו אחר. וזריזות מה... לא, מכל החיות. החיות הם, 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 הם הכוחות הנפש שלהם. כתוב, שאם לא היה תורה, היינו לומדים את זה מהחיים. אבל לא שהעכבר חיכה עד שהוא גמר ללמוד. כן, כן. כן, אתה יאי. למה שלמה המלך דיבר? טוב, הרבה משמוע, הרבי שלח אותנו לסנהדרין. כן. אוקיי, אז יש פה תנור הבנן. מה שנאמר, והנפש אשר תעשה ביד רמה מן האזרח ומן הגר את השם ומגדף. זה מנשה בן חזקיה, מלך יהודה, שהיה יושב ודורש באגדות של דופי, ומתלוצץ על דברי תורה. אמר, וכי לא היה לו למשה לכתוב, אלא דברים שאין בהם כל צורך ואינם מלמדים אותנו דבר, כגון, ואחות לוטן תמנה, ותמנה איתה פילגש לאליפז, או וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, עצתה בת קול ואמרה לו, תשב, ואחיך תדבר, ובן אמך תיתן דופי, אלה עשית והחרשת, והחרשתי, דמית היות תהיה כמוך, הוכיחה והרחה לעיניך. כלומר, כאילו מוכיחים אותו מלמעלה, אין דברי תורה כדברים בטלים שאתה יכול לקבוע בפסקנות אם מועילים או לא חשובים, חשובים או לא חשובים. ואז מתחיל, לא משנה, יש פה קטע, אבל בהמשך הגמרא הוא מסבירה מה זה וילך, בעניין הכתוב שזלזלו, שעה, מה כתוב אלך ראובן בימי קציר חיטים? כאילו, שמתלוצצים על זה. אמר רב, בר יצחק, אמר ברבי יצחק, ואמר רב, מכאן לצדיקים שאין פושטים ידיהם בגזל. ואפילו בדבר קטן, שהרי לא לקח ראובן מן החיטים שהיו בשדה, אלא מן הדודאים שהם הפקר. וילך ראובן בימי קציר חיטים, קציר חיטים, יופי, יש, מה יש בשדה? חיטים. מה הוא לוקח מהשדה? דודאים, נמצא דודאים בשדה, לא פושט ידו בגזל, תורה, פרח בר כזה. ושואלים, מה הם הדודאים האלה? אמר רב, צמח שקוראים לו יברוכי. לוי אמר, סיגלי. מנתן אמר, ביסקי. יסמין, יש כאלה אומרים שזה יסמין, יש כאלה, זה כל מיני כאלה, לא משנה, בקיצור, אין דבר בתורה שהוא סתם. אתה צוחק עליו, יש לו את העניינים שלו, את זה שלו, אז זה, כאן הרבי אמר להיין, אוקיי, אז עיינו בזה, נחזור למאמר. בוקר טוב. וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה, אומר, אדמור הזקן חנוך לנער על פי דרכו, כי גם כי יזקין לא יסור ממנה. זה בתנאי ש... עשית את זה על פי דרכו. על פי דרכו של מה שהנער ראוי ויכול ומושך... אם אתה מלמד את הנער על פי דרכו, אז גם כשהוא יזקין, הוא לא אסור ממנה. לכן צריך להתאים את הלימוד כל אחד. השורש התחיל טוב. עכשיו יש פה עוד פסוק, יותן את הארץ הזאת לעבדיך. ועיין שם, הפירוש כפשוטו, הוא ב... מה זה?
מה שכתוב בימי משה. לא, לא, לא. כפשוטו, במה כתיב, ובימי, אולי במה כתיב, ובידי משה, בשם פירוש רש"י, ונכון הוא. עכשיו התחלנו. לפי זה, זהו גריעות עליהם. כמו שכתוב ברבות, מדרש רבה בפרשת מטות, שעליהם נאמר נחלה מבועלת בראשונה. לא הבנתי. אז רגע, שנייה. יותן את הארץ הזאת לאבתיך, נכון? ויין שם, הפירוש כפשוטו, בשם פירוש רש"י, זה שני מפרשים, ונכון הוא. ולפי זה, זהו גריעות עליהם. רגע שעליהם נאמר, נחלה מבועלת בראשונה. צריך להבין, זה הפסוק חנוך לנער, על פי דורכו, הוא מעלה ושבח, שראוי לעשות כן. אז למה שמה, בפסוק הזה, אומרים שזה גריעותה? וגם בלאו אחי, מבואר בספר של בנון, עם חלק בית הקושייה, בפסוק חנוך לנער. דמכתיב על פסוק... מכתיב על פי דרכו, משמע שאינה דרך האמת לאמיתו. אלא לפי הדרכו הוא. אתה מתאים את עצמך אליו, זה לא אמת לאמיתו. ואם כן, מה עם העליותה שגם כי יזכין לא יעשו ממנה? ככה חלק השני של ספר התן נפתח, שער איכות ואמונה. זה לא שאין פה את האמת, אבל אם אתה מלמד את הילד, לא בדרך שמתאימה לו, לא שאתה משנה חס וחלילה את התורה. אתה מתאים את זה לילד, כמו שאמרת, אתה מלמד אותו ברמה גבוהה, הוא עוד לא נמצא שם. הוא לא יבין מה שאתה אומר, או עוד כל מיני דוגמאות. אז אם אני מסכם מה שאנחנו מבינים פה... לא לפי מה שהילד רוצה. כן, ברור. לפעמים זה גם מה שילד רוצה, זאת אומרת, לכיוון שהוא רוצה, זאת אומרת, הוא אוהב יותר, נגיד, ללמוד נושא מסוים, אז יתפוס אותו מהנושא הזה, כאילו, תמיד... בכל מקרה, יש פה את חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה, ואנחנו מבינים שזאת מעלה. אבל אז פתאום יש לנו פה פסוק, יותן את הארץ הזאת לעבדיך, ושם המפרשים בשם רש"י אומרים שזה גריעותה. צריך להבין, הרי אנחנו רואים שזה שבח, אז למה אתם אומרים שזה גריעותה? וגם בלי הפסוק הזה, גם בספר בנים, גם בעל התניה אומר שזה לא דרך האמת לכאורה. אז מה, הוא שואל, מה המעליותה, מה המעלה של זה? הוא עונה על זה בהמשך, אבל כי יזקין ממנה, כי יזקין לא יסור ממנה. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו מעלה, מצד שני יש כאלה שמסתייגים מהמעלה. אם אתה מלמד אותו לא נכון, אנחנו אומרים, בשגיאה, זה משתרש, כיוון שמשתרש הוא לא יוכל לצאת מזה. אפשר למצוא בזה, אבל אני אומר, פה בתניה הוא בעצם שואל שאלה, בפרק השני של התניה, שאתה אומר חנוך לנער על פי דרכו. משמע שאתה הולך לפי הדרך שלו, וזה לא דרך האמת לאמיתו. אתה מתגמש, אתה מתגמש. ואם כן, מה המעלה שגם יזכין לסור ממנו. והעניין, פה מתחיל המאמר. כי הנה בפרשת, בפירוש וימצא דודאים, יש במדרש שני פירושים. אחד שהאמין עשב, כמו שראינו בעיין ברמב"ם, פירוש התורה שם, והבית שהם שעורים בכלל. אז דודאים ראינו מה הפירוש שם בגמרא, סיגלי, פרחים, מדובר בכלל בצמחים. והשני, יש פירוש במדרש שזה שעורים. ואין מה שכתוב בדיבור המתחיל, אסור לאדם שיתאום עד שייתן מאכל לבאמתו, שנאמר, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ורק אחר כך ואכלת בשבת. לבחינת עשב, זהו מקור ההשפעה לבחינת המלאכים הנקראים בהמה. ולכן נקראים דודאים, שהוא מלשון אתן את דודי לך, בחינת אהבה, שמזה נמשך ונולד בהם אהבה להיות בוערת כמראה לפידים. וגם לפי הפירוש שהם שעורים, היינו גם כן מאכל בהמה. וכו'. רק שזוהי בחינת גבוה יותר, כמו שכתוב שם. ולכן נקרא בחינה זו חנוך לנער, משום, נכנסנו פה קצת לזה, דקד איטיאליד
יאבין לי, כאשר הוא נולד נותנים לו נפשה מסיטרה דבאירה דחיה. נותנים לו נפש מצד של הבמה תאורה, כולי כנל. מה זה אומר שהילד נולד, לכאורה אני לא יודע, תכף נראה, שידוע שקודם כל נכנס בו נפש בהמית, רק אחר כך נפש אלוקית. אלא אם זה זה או שזה עדיין הולך, שזה עולה לך מלאכים עדיין. על כן המזון לבחינה זו הוא מבחינת שעורה, כמו שלמדנו שיעור A, או מבחינת עשב, כמו שכתוב, עשב לעבודת האדם, על כן גם בניו תפסו בעבר הירדן, בניו של ראובן, שהוא מקום מקנה, דרך ונתתי עשב בשדך לבהמתך, שנתבהר למעלה בתורה אור, בדברו מתחבר לבחינת. קודם כל המקנה שלו, יש להם מקנה רב, כן? ראובן וגד. נכון. ומה דמשמע שלא נכון עשו, משה כעס עליהם בזה, זהו משום שעשו את התפל עיקר, את המקנה שלהם, עיקר. זה מה שמשה הוכיח אותם. לא קודם כל דרות עליך, קודם כל לביתך. כתוב על יעקב, ויש בסוכות, לא. יעקב אבינו, מה כתוב שם? שהוא עשה למקנה וסוכות. בישב ולמקנה הוא עשה סוכות. מקנה הוא עשה סוכות. כן, למקנה הוא זה התפל. והרי אף שאסור לאדם שיתרום כלום עד שייתן מאכל לבהמתו מכל מקום, אחר כך צריך להיות מאכלת וסבעת, והיינו לחמו בלחמי. ועוד כי ארץ ישראל דווקא, ארץ חיטה הוא שעורה. דווקא חיטה קודם שעורה. גם כן, והם בחרו לקבע בו הגמור בחינה זו למקום מקנה. טוב, אנחנו נעצור פה כשש וחמישה, ואנחנו צריכים להתחיל להתפלל. טוב, נראה כבר. צריך להבין את זה. כן. לא, צריך ללכת יותר לאט במאמר הזה ולבחון אותו מה... שקוי, חברים יקרים. חי המלך. רימי! שעות טובות. מה אומר? לא שומע אותו. הוא אומר, מתגעגעים אל תבוא. גם אני אליכם, חי המלך. שורות טובות. הוא רוצה לתת לך ברכה. אברהם. אברהם, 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 דילה לילה.